על קצה המחט, פודקאסט האסתטיקה והאנטי-אייג'ינג של ישראל, עם שרון פרי ודוקטור ערן אסרף. אנחנו יוצאים לדרך עם פרק מספר 5 של קצה המחט, דוקטור ערן אסרף שנמצא כאן, וגם דוקטור ענן שגב שמצטרף אלינו, ואני מאוד מתרגשת, כי גילוי נאות, הוא הרופא שלי. שלום לשרון. שלום, שלום. אני אתחיל עם משהו ששלחת, שאומנם הוא לא חדיש, כן? הוא לא מהיום, אבל היה מאוד מאוד מטריד, כי יצאנו לא מספר פעמים לדבר על הנושא הזה. בוטוקס מזויף, נתפס בבית מרקחת בחיפה. זה משהו שהוא מאוד מאוד מטריד, ובמסגרת כל 5 הפרקים, ערן, שדיברנו על העולם המאוד פרוץ הזה, שהכל אפשרי, והיום כל אחד יכול לקרוא לעצמו דוקטור. שוק שחור. זה סוג שלו? זה לא קצת מלחיץ, תגיד? מי שצריך להילחץ, שילחץ. מה זאת אומרת? זאת אומרת שיש רופאים שהם צריכים להילחץ, כי הם יודעים שהם לא ישרים. והם קונים חומרים מזויפים. האדם האדיוט כמותי, שרוצה היום ללכת להזריק בוטוקס, ולא מכיר את העולם, מה הוא עושה? כדאי שתבדקי טוב, לאיפה את הולכת, מי קונה, מה קונה, איפה ההשכלה של הרופא. רגע, אנחנו מדברים על זה שמי שקנה את החומרים האלה זה רופאים? רופאים קנו את זה בבתי מרקחת. והם ידעו שהם, זאת אומרת, רואים גם בכל הקבוצות רופאים, יש סימנים. הם ידעו שזה מזויף? לי קשה להאמין שרופא ידע והלך וקנה חומר מזויף. יש לי את אני אחמיר את זה. בסדר? אני יכול להראות לכם הודעות של וואטסאפ, כל הרופאים קוראים לו רמי, אוקיי? בחור שקוראים לו רמי, אין פה הוצאות דיבה, כי אנחנו לא יודעים איזה רמי, עובר מדלת לדלת בכל מיני ערים, ומוכר חומר בוטוקס מחברה מסוימת מזויף, כולם יודעים את זה, כולם יודעים שהחומר מזויף, והמחירים שהוא מציע הם 10% ממחירי הקנייה, ואנשים קונים את זה. איפה תנאי החסנה? שמעתי על דבר כזה. לא שמעת? בוא אני אראה לך, אתה רוצה לראות בקבוצות רופאים? אתה רוצה לראות את הוואטסאפ שלי שהוא כותב לי 200 הודעות? בשום פנים ואופן, הוא נמצא בארכייב. כי אתה מזריק לאנשים, אתה מסכן את האוכלוסייה. על מה דיברתי הבוקר? בקבוצות רופאים, מה הופיע הבוקר? מישהי שהגיע למיון, לא זוכר איכילוב, עם סטרידור וחנק, תחושה כזאת נוראית, אחרי שהזריקו לה בוטוקס. עכשיו, בואו, זה יכול לקרות או מכמויות מטורפות של בוטוליזם, כאילו, אתה יודע, וזה יכול לקרות מחומרים מזויפים. אני מאמין שזה מחומרים מזויפים. לא, כנראה זה גם, יכול לקרות ברמה הרפואית כזה דבר? וכנראה גם ממיקום לא נכון, כי כדי שמישהי תגיע עם סטרידור, אנחנו צריכים להשפיע בעצם בעומקים שאנחנו לא מגיעים עליהם, נכון. כאשר אנחנו מזריקים עם... אז לדעתי זאת אומרת, מעל לכל דבר מדובר פה אולי באיזושהי בעיה בטכניקה. עכשיו, בעיה בטכניקה, אוקיי, זה דבר אחד, אפשר לדייק, אפשר ללמוד, בסדר. אני שומע פה פעם ראשונה על חומרים מזויפים, ידועים, שמסתובבים בשוק. לא רק בוטוקס. כולנו קונים חומרים מחברות מסודרות שהן יבואניות. הבוטוקס נכון שנמצא גם בכמה בתי מרקחת מסודרים, אני חייב להגיד שאני קונה בבית מרקחת מסודר כבר שנים רבות, אבל אתה יודע שאתה קונה מוצר שהוא מוצר מקור. נכון. אני אישית מזמין מהחברות עצמה, מגיע הכל מסודר, זה לא משנה, זה לא פרסומת, אבל זה מתחיל בבוטוקס, ואני אומר לך שיש חומצות היאלורוניות, ראיתי חומצות שאמורות להיות בצבע ורוד, קופסאות בצבע שחור, מוברחות, אוקיי? מאיפה הם קונים את זה, הרופאים האלה? אני לא יודע. זה הקצה של הקצה. מה זה הקצה של הקצה? זה כבר, אני אומר לך שראיתי, כן? אני יודע שיש רופאים שמזריקים מתוך ג'ארות, אוקיי, של חומרים, לא בתוך מזרק מסודר. בוא ננסה לתת איזה שהם כללי אצבע למטופלות, לדעת איך להימנע מהדברים האלה. אני אומרת לכם את האמת, יושבת פה בחורה שלא מבינה בעולם הזה יותר מדי, חוץ מאשר לעשות את מה שצריך לעשות. אני בסרט אימה כרגע. זה סרט אימה. שאני מדבר ברשתות שלי, על זה. בשבילי זה סרט אימה. תקשיבי, נכון שאני... גם ככה אני פחדנית וחרדתית. אני ידוע כאיש ישר, נכון? כאילו תגידי סגב זה כזה, קצת טוקטיב, קצת יותר מדי, קצת too much, נורא צבעוני, אבל אני איש מאוד דוך לפנים. אתה סטרייט פורוורד, זה צריך לומר. סטרייט זה הדבר האחרון שאני, אבל אני מאוד כזה, פורוורד, בדיוק. בלי הסטרייט. בלי הסטרייט. עכשיו, אם אני אומר לך, שאני בתור מטופל, הייתי מת מפחד. מה המטופל צריך לראות?
בבוטוקס קשה מאוד לדעת, כי בוטוקס הוא מגיע באמפולה, ואתה אמור למהול אותה, הרופא אמור למהול אותה. אני משתדל למהול את זה ליד המטופלות, אוקיי? עכשיו, יש כל מיני חומרים כמו ביוסטימולטורים, ששוב, הם מגיעים בתור בלוק. אתה צריך להפוך את הבלוק הזה למין נוזל. כן, גם זה, אני משתדל מאוד להכין את זה מול הבנות. מספרי הצבא, מצלם להם לוואטסאפ ושם בתיק. מלא בנות באות עליהם, אני שואל אותה, מה הזריקו לך לפני חצי שנה? לא יודעת. איך היא לא יודעת שהיא אמורה לקבל את המדבקות האלה? לא יודע, תקשיב, אין לי מושג, זה שוק הקרמל. עכשיו, אני אומר את זה שנים. זה נהיה שוק הקרמל, שוק דוחה, מגעיל בגלל התחרות. עכשיו, כל אחד אומר לך, אני טוב, אני הכי טוב, אני יוצא נגד זה. אני אומר, פה זה לא שוק הקרמל, פה אין 1+1, אין מבצעים, אני לא סובל את זה. זה כאילו הרפואה, נהייתה, נגיד אתה בא להחליף מסתם ללב. מישהי שואלת בקבוצות, יש אחריות לזה? איזה אחריות יש לך לחומצה נוירון בשפתיים? בוא תסביר לי. אתה נותן להם אחריות? לא, כמובן שלא, כי אני לא יכול לתת להם אחריות. כל אחת מגיבה קצת אחרת, כל אחת עם משהו אחר. גם כל אחת גם באיזשהו אופן חותמת שהיא מבינה ממחקרים לה לפנים. אני גם מסביר להם שגם בעולם הכירורגי, לדוגמה, שאנחנו הולכים ומנתחים, ניתוחים מוצלחים מבחינתנו, זה ניתוחים שהמטופל מרוצה מהם, בוא נגיד 85% מהקהל. יש עוד איזושהי 10% שאומרים שזה 10% שלא השתפרו, ו5% שאומרים מצטערים על היום שנכנסו לטיפול. זה קיים בכל תחום רפואה, אין גרנטי כשאנחנו מדברים על רפואה, לא בהזרקות ולא בניתוחי לב ולא בניתוחים אורתופדיים ולא בטיפולי עיניים. אני כן חושב שזאת אומרת שאנחנו צריכים לנסות לחשוב או להגיד איזה כללים, זאת אומרת כלל אצבע שאפשר לתת למטופלות כדי לדעת לא ליפול בזה. אני אגיד לך, אחד הדברים הכי חשובים, וזה משהו שמצאתי אצלו, כי עברתי כמה לפניו, זה עניין של לתווך לבן אדם, קודם כל לתת לו מראה ולהגיד לו מה אתה לא אוהב, בוא נראה מה אתה לא אוהב. הוא אומר לך מה הוא לא אוהב, הוא בא עם רשימה מהבית, רשימת מכולת שהיא גם לא מציאותית ולא הגיונית בעליל. התפקיד של הרופא זה לשקף למטופל שלו מה הוא חושב שנכון לו, ואיזה טיפול מתאים לו, ומה לא כדאי לגעת. וזה חלק משוק הקרמל. שזה אומר, אחד, לסמוך על הרופא, ושתיים, מצאת את הרופא שלך? זה לא שוק, אל תקפוץ. בדיוק. לפעמים זה קצת יותר יקר, לפעמים זה לא, וגם לפעמים הטיפול הוא לא 100% כמו שרצית. אם זה הרופא שלך, הרופאה שלך, אתה שם החלטת שעליהם אתה סומך, תמשיך. לפעמים את רואה את המטופלות שבועות, אני בדרך כלל עושה אצל הרופאה שבבניין שממולך, אבל אמרתי שאולי ננסה פה, בוא נבדוק מחירים, אני אומר לה, גברת, את מרוצה שם? כן, בסך הכל נעשה לי טיפול. אל תעברי. גברת, אל תעברי. היא מטפלת טוב, תישארי אצלה. בוא נדבר עוד מילה על שוק הקרמל הזה. יאללה. אתה שמעת שיש קורסים לרופאים, שזה לגיטימי, קורסים שמלמדים אותי איך למכור, כן? למכור לא. מה, קורס בשיווק של חומרים או לא הבנתי? קורס לאיך אני משכנע אותך, שרון, למכור לך עכשיו 15 מזריקים, אוקיי? יש קורס כזה. את יודעת שיש קורס כזה? לא. אז אני אראה לך אחרי זה. לא בעולם שלי, בכל אופן. אז בעולם שלי, זה במסגרת ההכשרה של זה במסגרת ההכשרה של כל מיני, הכשרה של כל מיני זאת אומרת, אתה מגיע מקומות, ואתה לומד אנטומיה, ואתה לומד להזריק, ואתה לומד גם למכור, או שאתה לומד רק למכור? לא, אתה לומד רק למכור, זה קורס מחירה, הרופא לדעתי לא צריך להתעסק במחירה. סליחה, אם אתה שכיר של מכונים מסוימים, רופאים צעירים, שאני לא מאשים אותם, שמתחלפים, עובדים בכל מיני מכונים, אנחנו לא נגיד שמות, בסדר? או קופות מסוימות בלי שמות, ושולחים אותם להכשרה, חלק מההכשרה היא מחירה, אתה יודע שדבר ראשון שאומרים להם זה, את נראית לא טוב להוריד למטופלת הביטחון עצמי? טוב, דיברנו על זה. אני מדבר איתך על זה, כי באות אליי בנות מסכנות, יש לי חברה דוגמנית, בסדר? שהייתה עם איזה חברה באיזשהו ייעוץ, והרופא העיז להגיד לה, תקשיבי, את צריכה ככה וככה וככה, היא הייתה קולית, ואחרי זה נכנסה לאמא של הסרטים. עכשיו, מה זה הסרטים האלה? זה סרטים שהוא בונה לך, את צריכה סנטר. בואי, את בכלל מדברת איתו על האוזן. איזה סנטר היא צריכה. אבל האנשים האלה במכונים, או בכל מיני מקומות אחרים, הם צריכים למכור עכשיו בשעה 15 מזריקים. שלא נדבר על הייעוץ, שאין רופא בייעוץ. יש איזושהי פקידה שמייעצת, אוקיי? אז הייעוצים הם חינם. כן? גם אצל רופאים הרבה פעמים הייעוצים הם חינם. היית רוצה שמי שייתן לך ייעוץ זה פקידה? לא, אבל יש גם רופאים. אני לא מכיר מקומות בחול, זה רק בישראל. והצעות מחיר. מי היא?
בואי, את מביאה אותי לפה, אני אוציא את הכל החוצה. אבל זה קרה לי מלא פעמים, בכל מיני מקומות. את היית רוצה שייעוץ תלך רופא אני או לא, פקידה? בגלל זה לא עשיתי שום כלום. זה ברור שאני הייתי רוצה שמי שייתן את הייעוץ זה רופא, מה שאני אומר זה שיש הרבה מאוד רופאים שעושים את הייעוצים שלהם חינם. בהצלחה. כן, אוקיי. אני לא עושה ייעוצים חינם, לא יהיו ייעוצים חינם בחיים שלי, זה לא מכבד את הרופא ולא את הזמן שלו, ומי שרוצה ייעוצים חינם, בהצלחה. כמה מטופלות גירשת מהמרפאה שלך שאמרת להן, אין לי מה לעשות לך? אני אומר את האמת, הרבה. וזה בקטע של אני ארגיש טוב עם עצמי, הכי אמיתי. אין לי בייגלה על הראש, אין בייגלה על הראש נשמה. אבל בסוף אני חי עם עצמי, וצריך להיות שלם עם עצמי. אז אם יש מישהי שאתה רואה שהיא מופרעת, היא מופרעת, באה עם עצמות לחיים כאלה, מקרה אמיתי, ואומרת לי, תקשיב, רק מזרק אחד, אני מכורה, אף אחד לא ידע, אני אתן לך מזומן, היא אומרת לי. עוד אחד וזהו. עכשיו היא מדברת ולא רואים את העיניים. עזוב אותך שהיא באה עם מיני שאני רואה לה את כל וזה עושה לי להקיא, אוקיי? אני אומר את האמת. יש כאלה שלא יקיעו היא ככה, סליחה, אני בענייני החצילים. תקשיבי, אני מרחם על הבנות האלה. זה בעיות פסיכיאטריות, שמי שיצר את זה, זה דור האינסטגרם, הטיק-טוק, ואני חי בתוך האינסטגרם והטיק-טוק, הן מסכנות, הן צריכות בן אדם כמוני, או כמו כל מיני קולגות שלי, אנשים ישרים, שאומרים להם, את לא מתאימה לפה, לכי תעזרי לעצמך, לכי לפסיכולוגית, גם אני הולך. אני אומר לה, לכי לפסיכולוגית, גם אני הולך. אני אומר לה את זה. למה לדעתכם? אבל שנייה, אני חייבת לפני למה לדעתכם זה הגיע למצב הזה? כסף. עזוב הרגע את הכסף בצד, כי תמיד היה לנו דפקות. הדפקות לא נולדו בגלל האינסטגרם. אבל אני רוצה לחלק את זה. כי לדעתי דוקטור סגב, הוא מאוד חזק ברשת. ומהרשת אולי מגיעות יותר מטופלות כאלה. אליי במרפאה יש, אבל זה המעטות שבמעטות. לא מגיעות אליי מטופלות כאלה. אבל אם מגיעה מישהי מופצצות, עם ביטחון עצמי, על הפנים, שאומרת לך, מישהי מהקבועות, בסדר? והיא אומרת לך, תקשיב, אני בסטרס מהמלחמה, רפתי עם בעלי, גיליתי שהוא בוגד בי, אני עכשיו גנפתי את הכרטיס אשראי שלו, היא אומרת לי, אמיתי, פוצץ אותי, היא אומרת לי, אני אומר לה, מה זה לפוצץ אותי? זה רפואה, נשמה, כאילו בואי, אני לא איזה, יאללה בואי, אני אמרח לך איזה... אין לי כאלה, אבל יש כאלה שטועות בהבנה של איך שהן רואות את עצמם, ואז אנחנו, רגע, אתה יודע, אנחנו פורטים את זה, אנחנו מסתכלים מול המראה, אנחנו מנסים שוב להכניס את זה לאיזושהי מתמטיקה של אסתטיקה, של פרופורציות ושל סימטריות. אני מרים לבנות, אני מאוד, תראי, אני תמיד אומר להן, את יפה, אנחנו מתעסקים בלמקסם אותה, אנחנו מתעסקים בלדייק, היא באה לדבר בסוף על קמטים, אז אנחנו מדברים גם על הדברים האלה, גם על דברים שפחות נוח, אבל כמובן שהנקודת פתיחה שלנו, זה לא להוריד אותה. אני רוצה רגע להעלות נקודה ספציפית אליך, דוקטור שפתיים, דוקטור סגב, דרך אגב, הוא דוקטור שפתיים. לא רק דוקטור שפתיים, הוא עושה בכל. נכון, אבל ככה אני הגעתי אליך, זאת אומרת, משם, למרות שזה לא באתי בגלל זה. כן. אולי בגלל הדמות שיצרת סביבך, ברשתות. כן. אז לקוחות מרשים, ויש גם גברים שמזריקים. מעט מאוד אצלי. מרשות לעצמן להתנהג ביתר חופשיות, או להרגיש שאתה האח האבוד שלהם, לא יודעת מה, מהביניים. שאלה יפה. יכול מאוד להיות שבגלל הדמות שיצרת, אנשים יותר מרשים לעצמם, כי אם אני אבוא לדוקטור ערן אסרף, אני לא ארשה לעצמי לדבר אליו כפי שאני חופשייה מולך, או מדברת מולך. תראי, אני בסוף... זה שני אנשים שונים לחלוטין. נכון, אנחנו אנשים מאוד מאוד שונים. אני בסוף, סגב, אני צריך להעביר את היום שלי, כאדם ביקום הזה, בטוב. אז אני בורר את הבנות שלי, אני לא מפחד להגיד את זה, הן יודעות את זה. אני מתאים את היכולת שלי, גם יש מקרים שאני לא יכול. אז אני מפנה לפלסטיקאי, וזה בסדר להגיד, אני לא יכול לעזור לך. ואם זה משהו רפואי, אני מפנה. אם זה משהו פסיכיאטרי, אני אומר להם את המשפט, שגם אני הולך לטיפול, וזה בסדר לעזור לעצמך. נכון, הנקודה היא, אני אוהב לדבר עם הבנות, הן מרגישות איתי חופשיות, זה סבבה, אני מאוד אוהב את זה. אני בטוח לא חבר שלהם. אני לא חבר של הבנות, אני רופא. אבל אתה מבין מה אני אומרת? כן, אתה מבין את הנקודה? בהחלט. אז אתה מבין שהתגובתיות... כי אני פרסונה מאוד שמחה וסבבה. בדיוק, אז אני יכולה לדבר בשפה שלך, כי אתה מאפשר לי לדבר בשפה שלך. מעולה, ואני יודע לעצור אותך. השאלה, אם אתה, מבחינתך, שוב אני שואלת,
אתה אומר, מדברים על הכל, אז מדברים על הכל. השאלה אם אתה לא צריך לשים לעצמך איזשהו גבול, שמתי. כדי שהיא לא עכשיו תחרוג, שמתי. תדפק לך ב3 בלילה בדלת. את רוצה דוגמה? אפשר להזמין אותך לארוחת ערב בשישי, אומרת לי מטופלת? לא. לא, כי אני אומר להם, אני רופא ואת מטופלת. גם מעבר לסיפור הזה. אבל זאת לא הרגשה שאתה נותן. זה לא משנה. שאני לא אומרת שזה דבר רע. זה דבר נהדר לשים גבולות לבנות. אני למשל אדם עם גבולות. אני לא יושב וציק לך והתקשר אליך כל שנייה, אלא אם כן קרה איזושהי קטסטרופה. אני מאוד זמין לבנות שלי, בואי. אתה זמין. ואני גם עוזר להם. הייתה לי מטופלת עם סרטן, שעזרתי לה, בואי, בכיף. השאלה אם לא צריך להיות איזשהו גבול. יכול להיות צריך יותר גבולות ממה שלי. כרופא ומטופל, כדי ש... רוב הרופאים, יש להם גבולות הרבה יותר חזקים משלי. אבל אני נורא נהנה. לי יש יחסים מאוד מאוד טובים עם המטופלות. אני מאוד אוהב את המטופלות שלי, שאני חושב שאי אפשר להגיד את זה על הרבה רופאים. אני רואה הרבה רופאים שמקטרים על המטופלות, וכבר לא כל כך אוהבים את האינטראקציה. אני מאוד אוהב את המטופלות. אבל כן, יש לנו איזה יש לנו גבולות. יש גבולות, צריך לשים איזשהו גבול, בכל דבר דרך אגב. הרי את שומעת דברים גם מקולגות, זה קשור לכל מה שדיברנו פה בשיחה, כי זה לא שאתה סגור בתוך המרפאה שלך, אני למשל איש רשת ואיש קבוצות. עכשיו, ברשת ובקבוצות, את שומעת מרופאים אחרים, יש שם 937 רופאים, בואי, זה מלא אנשים. עכשיו, זה שאני פרסונה מאוד מאוד שונה וצבעונית ומדברת, ואני אוהב להרים לבנות, שוב, אני מאוד אוהב להיות עם הבנות, זה בכלל לא קשור, אני לא רואה את היום שלי באיך ייגמר היום כלכלית, הוא נגמר וואו כלכלית, בסדר? אני לא מפחד להגיד את זה, אני עובד קשה בשביל זה, אבל לי מאוד חשוב לראות היום על איך אני מעביר את היום לסגב לעצמי עם הבנות. אתה חייב ליהנות במקום העבודה שלך. אני חולה על העבודה שלי. בגלל זה אני גם בורר את הבנות. יש בנות שאתה חייב לי וכל מיני כאלה. הייתי אצל 6 רופאים לפניך. כן. אם הייתי אצל 6 רופאים לפניי, אני לא מעוניין להיות מספר 7, חיים שלי. אני רוצה וואן. לא, אבל אם נגיד, זו שאלה לשניכם באיזשהו אופן, כי אם נגיד בחורה עברה אצל כמה רופאים, והיא לא הייתה מרוצה, והיא מגיעה בסופו של דבר, היא תגיע גם אליי ולא תהיה מרוצה. אולי כן. יש כאלה. או לא נכון, אני לא מסכימה. לפעמים אתה נופל על רופאים לא טובים. יכול להיות. או שאין לך חיבור איתם. זה יכול להיות, לא? יכול להיות, אני חושב שלכל אחד מגיע שברגע שהוא כבר נמצא אצלך, שתקשיב לו, שתשמע אותו, שתנסה, לבחון אותו לכף זכות, אבל באמת, מישהי שהייתה כבר אצל מספר רופאים, 6 רופאים, ולא הייתה מרוצה, היא לא תהיה מרוצה אצלך. סבירות גבוהה שגם אצלך היא לא תהיה מרוצה. אתה צריך להבין האם הבקשות שלהם, בקשות ריאליות, האם הציפיות הן ריאליות, לעשות תיאום ציפיות, להבין מה כן אפשר לקבל, מה אי אפשר לקבל, כמה היא תצטרך לשמר את הדבר הזה, עוד כמה מפגשים יהיו, וכמה זה עוד יעלה לה בעתיד, ועוד כל מיני דברים שאת יודעת שאחר כך גורמים לחוסר שביעות רצון. אם הדבר הזה מתכנס למשהו שאתה חושב שבסופו של דבר המטופלת תהיה מרוצה, אל תעשה לה עוול, תן לה את ההזדמנות אצלך. אבל כך בחשבון שסבירות גבוהה שהיא תגיע גם מספר 8 אם אתה מספר 7. תגיד רענן, כמה שנים אתה לא ברפואת שיניים? 6. ולפני 6 שנים כן... הרבבתי את הכל. כאילו עשית איזשהו שילוב בין אסתטיקה לרפואת שיניים. הספיק לי, רביתי מזה. מתי הבנת אבל שאתה רוצה כאילו לעבור לתחום האסתטי, מתוך עניין או מתוך עניין כלכלי? מתוך מקום, שניהם כלכליים מאוד, בואי, שניהם מאוד כלכליים. נכון, ורופא שיניים מרוויח לא רע בכלל. נכון, הרווחתי טוב גם שם, זה בכלל לא קשור לכסף. זה בכלל לא קשור לכסף, זה קשור לאיפה היום של סגב יהיה טוב יותר. איפה כיף לך. וברגע שיש לך ברנאוט במקום אחד, ואתה מאוד נהנה במקום אחר, אז אתה לוקח את זה למרפאה שלך, אני אוהב להדריך, אז אני מדריך, אני אוהב לטוס, לעשות השתלמויות, אז אני עושה את זה. אתה טס לא מעט. אני טס, כן, כל מיני קומבינות, הרצאות, עם קסים, אתה יודע. אני מאוד אוהב את זה, וככה אני אפרופו גם מכיר מלא רופאים. כן. אז אני כן חושב שלהתערות בשוק ההזרקות, זה דבר חשוב. איזה אחוז לדעתך, וזה להכנה לשאלת המשך, איזה אחוז לדעתך מהרופאים שמתעסקים באסתטיקה בארץ הם פלסטיקאים ורופאי עור? שהם כביכול, בוא נגיד, אמורים להיות הצנטרום של הדבר הזה. 20% גג. 20% גג. מה בעצם קורה עם ה-80% הנוספים, שזנחו את המקצועות שלהם בהרבה מאוד מהמקרים, אם מחר בבוקר מחליטים שעושים איזושהי רגולציה בתחום הזה, ומי שעושה את זה זה רופא עיניים ופלסטיקאים. אני חושב שהם הרוויחו מספיק והם יכולים לצאת לפנסיה. כל הרופאים שעושים את זה, כל ה-80%? אני לא מכיר את ה-80%, אבל בוא נגיד את האמת. האמת היא שאם יעצרו לנו את הסיפור הזה,
אני אישית, אם אני לא יוכל לעבוד, אני שואל את זה כי בסוף, אתה לקחת את המקצוע שלך, אבל בוא, היום יש לך קוסמטיקאית שהיא לא רופאה, בלי ביטוח. שורפת לבחורות הפנים, כן. היא גם עושה, אני מכיר במקום מסוים בחיפה, קוסמטיקאית, מה זה עבריינות? הן מזריקות בוטוקס, מזריקות חומצות בבת ים. השאלה היא מחזיקות רופא. היא מזריקה. גם היא מחזיקה רופא. אני אומר לך שאני מכיר מקומות ספציפיים, בלי שמות. קוסמטיקאיות, כל מיני אנשים שהם אפילו קוסמטיקאיות מזריקות. אז השאלה הבאה אם צריך רגולציה בעצם. זה שצריך רגולציה קודם כל יש, קוסמטיקאיות לא יכולות לעשות את זה. מי שיכולים לעשות את זה, זה רופאים. אבל אולי משהו יותר מחמיר, היה איזשהו דיון, אני אענה לך על זה, היה דיון תקופה ארוכה וויכוח האם רופא שיניים כן או לא, אני אמרתי לך שלדעתי כן. אבל היה על זה ויכוח, אז העניין הזה הסתיים, ויש רגולציה, כבר אמרו מי כן יכול לעשות את זה, האם צריך להקשיח, אני זוכר שבפרק השני עם דוקטור מרינה לנדה, אני אמרתי שלדעתי אנחנו לא הולכים לשנות את העולם וצריך פשוט להתמקצע, ומי שעושה את זה טוב, יאללה, שיצא לדרך. היא אמרה, אני חושבת שצריך לעשות פה התמחות, ואני הלכתי עם האמירה הזאת הביתה, ואני חשבתי על זה, ואני חושב שהיא צודקת. זאת אומרת, אם מישהו היום היה בא ואומר, חבר'ה, אתם כבר בעניין, כבר עשיתם, כבר יש לכם ניסיון, בואו ותעשו איזושהי הכשרה, מי שרוצה להצטרף הלאה, בואו נעשה התמחות של שנה, בואו נעשה התמחות של שנתיים, לבוא ולהגיד, אנחנו פלסטיקאים, הכנסנו בסילבוס, והוספנו גם את המילה אסתטיקה להתמחות וזה, עם כל הכבוד, ואני מאוד אוהב את הפלסטיקאים, ויש להם זכות גדולה גם לרופא אור, זה חרטה. כנראה שבאמת זה צריך לקבל איזושהי הכשרה, איזושהי התמחות ספציפית יותר. אבל בוא נגיד גם את האמת לצופים. נו. את האמת. תגיד את האמת, רק את האמת. בחול, בלונדון, בסדר? מקומות שאני מכיר אנשים שהם לא רופאים, וזה מותר. עושים את זה אחיות, קוסמטיקאיות, יש להם אישור, זה מותר בארצות הברית. כל נרס יכולה לעבוד משמרת בבית חולים, ואז משמרת ואני מבטיח לך שיש אחיות שעושות את זה לא פחות טוב. אני מכיר מהרשתות לפחות, אחיות שעושות עבודה פי 100, תקשיבי לי טוב, יותר טובה משלי, ואני חושב שאני רופא נהדר בהזרקות. אני רואה עבודות מטורפות, עכשיו תגידי לי, זה פילטרים, זה סיפורים, הם עושות לייב בטיק טוק, לייב, את רואה את זה, את העבודה, הם וואו. אז לא, זה ברור האם לדעתכם צריך להיות, נגיד, פותחים את הדבר הזה לכלל האוכלוסייה, אוקיי? מקימים איזושהי אקדמיה אסתטית כזו, זה לא יקרה פה בחיים. אני סתם שואלת, האם אתם חושבים שזה יכול לקרות? לא. זה יכול לקרות? נגיד אדם כמוני פתאום רוצה להפוך להיות... זה אינטרס... לא, כי את לא רופאה, זאת אומרת, אני חושב שהפתיחה לזה, שאתה צריך להיות... הפתיחה לכלל האוכלוסייה, אני מתכוונת שבן אדם יכול לבחור ללכת לכיוון הזה ורק לכיוון הזה. לא, זה נישה של רפואה, זה כמו שתגידי שמישהו יפתח עכשיו נישה, אני רק רוצה להיות רופא שיניים, אני רק רוצה להיות רופא אור, אני רק רוצה להיות... אין, יש בסיס לדבר הזה, הבסיס הזה זה לימודי רפואה. הבנתי. רפואת שיניים. הבעיה בעולם ההזרקות, שיש מזריקים שעושים קורס יומיים, בסדר? בואו גם את זה נוציא החוצה, רוצה לשפוך את הכל? נשפוך להם את כל הכביסה המלוכלכת בחוצה. הרבה רופאים עושים קורסים קצרים. עושים קורס יומיים, ואז הם מדריכים רופאים אחרים. מכיר כאלה, בלי שמות. see one, do one, teach one. בדיוק, see one, do one, teach one. רופאים, הוא יומיים רופא, הוא למד, עכשיו, הוא לא מבין. עולם ההזרקות זה נראה לך כיף וזוהר, ויאללה בוא נעשה לה שפתיים, אתה יודעת איזה סיבוכים יכולים להיות? מלא. סיבוכים מטורפים, נמקים, חסימות כלי דם, התפשטויות של חומרים, הגוף דוחה את החומרים, איך אתה מתגבר על זה? ואתה עוד מדריך רופאים? אחריות נורא גדולה. ואתה עוד מדריך רופאים, ומפיצים את זה באינסטגרם, בטיק טוק. אני רופא, כמה זמן אתה רופא? אתה בודק את הרישיון, לפני שנתיים סיים. לפני שנתיים הוא סיים, והוא מדריך רופאים. אז אני חושב שבכל תחום יש אוקיינוסים של ידע, וכשאתה בתחילת הדרך, ואני חושב שדוקטור מרינה לנדה אמרה את זה, כשאתה בתחילת הדרך, ועשית את הקורס הראשון, אתה אומר, זהו, הכל אצלי, כל הידע הוא אצלי. כשאתה מעמיק, אתה מתחיל להבין שאתה לא יודע כלום. וככל שהזמן עובר, אתה מתייצב באיזושהי עמדה, שבה יש לך הרבה ידע, אבל אתה מבין שגם יש הרבה מאוד ידע שאין לך אותו, ואתה לא... וזה אחד הבעיות שיש בכל תחום, שאנשים בתחילת הדרך והם כבר צברו את הטכניקות הראשונות, וזה נכון לכל דבר בחיים האלה. כשאתה בתחילת הדרך ורק התחלת לצבור את הידע, אתה בטוח שאתה כבר יודע הכל. וככל שאתה הולך ואתה מעמיק, אתה מבין שלעולם לא תדע. כן, אבל זה נכון לכל תחום. אבל זה הכל עצמאות לידע, בגלל זה אנשים אומרים, מה אתה טס? אתה כל הזמן טס.
אנחנו לא טסים, אתה יודע, אתה נוסע לאקדמיות לא בשביל לשבת ולעשות ג'וינטים. בוא נדבר רגע על איזשהו עניין שלדעתי הוא מאוד חם. מה? יש בחור באינסטגרם, לדעתי האיש הוא מיליארדר, והוא העלה סרטון שמדבר על זה שאשתו הלכה עם הבת לרופא אור, ומה היא עשתה? הייתה איתם רבע שעה, וצרבה, ו6,000 שקל, ואיך יכול להיות שזה עלה 6,000 שקל, ועלו בעקבות זה גם איזה שהן תגובות שזה היה 2 דקות, כאילו 6,000 שקל? 6,000 שקל. אבל איך יכול להיות שהקירת שן, לקחה לי דקה, כי השן הסתובבה, והוא שילם 2,000 שקל. מה, 2,000 שקל על דקה? לא, אתה משלם על הידע שלי, חמוד. אז באמת עלו בעקבות הפוסט הזה, אני ראיתי תגובה של דרמטולוג, דוקטור גיא, ששכחתי את... שלום. גיא שלום, למדתי בבית ספר. שהגיב לזה. בתיכון קריית חיים. איזה מזל שאתם משלימים זה את זה. והסביר כמה הוא נוסע, וכמה יש עלות של מכשירים, וכמה פה וכמה, ומצד אחד אני מבין את זה, אבל כאן אני רוצה להכניס איזושהי שאלה שהיא מאוד מאוד חשובה. כי יש את הנישה האסתטית, שאני יכול להבין שברגע שמישהו מגיעים לעשות אסתטיקה, שזה לא רפואה פר אקסלנס, מצילת חיים, שישלמו. אוקיי? ויש את הרפואה שהיא רפואת הבסיס, שאנחנו רוצים שיהיה פה לכל האזרחים במדינה, ופה יש איזשהו קו קצת עדין. לדעתך שמישהו מגיע לצורך העניין עם שומה, שיכול להיות שהיא סרטנית, וצריך להסיר אותה, כשהוא מגיע לרופא פרטי, זה צריך לעלות 6,000 שקל? לא. אני אומר את האמת, לא. כן. יש אנשים, תשמע, אני לא באתי ממקום, שרון יודעת, אני באתי זאת אומרת, אנחנו כן צריכים לתת את הנגישות אני באתי שכונה, בסדר? עכשיו, זה מקום של האנשים לא היה כסף. עכשיו, אני לא נגד הקופות חולים. בוא, הקופות חולים נותנות שירות לאנשים שאין להם. מצד שני, האנשים האלה שאין להם גם הולכים לכל מיני קוסמטיקאיות, אפרופו, שמורידות להם נגעים סרטניים במרכאות, ואף אחד לא בודק האם הנגע הוא סרטני, האם הוא לא סרטני, האם הרפואה הפרטית צריכה על שומה להוציא 6,000 שקל? אני אומר שזה חזירות חבל על הזמן. זה בדיוק מה שרציתי להגיד, זו הנקודה שרציתי להעיר, שיש את הצד האסתטי שהוא, אוקיי, בסדר, אני יכול להבין שמתמחרים בו בלי סוף כל אחד שיתמחר כמה שהוא רוצה, ומי שרוצה שילך לקנות. ברפואה, גם כשהיא רפואה פרטית, אני חושב שצריך להיות איזושהי מידה של טוב טעם, כי בסוף בצד השני שאנשים במצוקה, אתה כן צריך להיות באיזושהי רמה של נגישות אליהם, זה כמובן לא יכול להיות בעלות של קופת חולים. כן, אבל אתה מדבר פה על אסתטיקה, ואסתטיקה זה לא מצוקה. אסתטיקה היא לא מצוקה. אבל זה דבר שעלה והיה עליו שיח בתקופה האחרונה. סבבה, ואני אומרת, אם בן אדם כדרך חיים ודרך הטבע מתבגר, הוא מתבגר. אבל אפשר לחבר את כל הנושא הזה, אני אחבר אותו מאוד בחוט ומחט. היום, בא לך מטופלת, ואתה עושה לה תוכנית טיפול רפואית. כן. אני צועק את זה. תוכנית טיפול רפואית. מה זה תוכנית טיפול רפואית? תסביר. זה אומר, עולם ההזרקות הוא רפואה. זה שזה נהיה, מגניב, יפה, לא, סליחה, אבל שנייה רגע, אם אני רוצה להיות חלקה יותר... לא, זה בסדר, היא לא חולה, אבל התוכנית היא רפואית. מה רפואי בזה? סליחה, מה רפואי בזה? שם בוטוקס הוא תרופה, תקשיבי טוב. זה רעל. הוא רעלן, הוא תרופה. הוא רעלן. היו משתמשים בשיתוק. ומשרד הבריאות יושב עלינו, נכון. דיברה איתנו פלסטיקאית פה. זה תרופה שתפקידה להרפות שריר, שנייה. נכון. אני לא אדבר על מנגלה וכל מיני כאלה, שנייה. עכשיו, זה אחלה הוק, אני לא אדבר על מנגלה. עכשיו, תחשוב על זה, שמישהי באה ויש לך תוכנית, באמת תוכנית טובה לתת לה ב-15,000 שקל. כן. אין לה. כן. וזה בסדר שאין לה, אני מבין את זה. אז אתה אומר לה, אני חושב שכדאי לך לחסוך עוד חצי שנה, עוד שנה, ולעשות את התוכנית, מאשר ללכת למקום אחר, שייתן לה את אותה תוכנית, עם חומרים, עם רופאים שאתמול סיימו, עם מבצעי 1+1. אתה אוהב את המבצעי 1+1 האלה? אצלי אף פעם לא היה. תראה, כשאני התחלתי... למה זה נהיה 1+1? אני מרגיש כאילו אני בשוק נתניה. יאללה, תביא אפרסמון, 1+1. אני אגיד לך, אצלי אין מבצעים ואין הנחות, גם אצלי אין. 1+1, מה שכן יש, אם עשית טיפול, אז בטיפול הבא, זאת אומרת, את צוברת 5%, כי יש איזשהו rewarding לנאמנות של המטופלת. אז כשהיא חוזרת, יש משהו נשמר לה מהטיפול הקודם שהיא עשתה. אני חושב שבגלל שבנישה הזאת קוראים שני דברים, שאחד זה שיש אנשים שהם לא רופאים שפותחים מרפאות, מעסיקים רופאים והם חייבים, זאת אומרת,
להיות אטרקטיביים, והם מביאים את עולם העסקים לתוך זה, אז הם מביאים מבצעים, ו1+1, ועוד כל מיני דברים כאלה. מה זה עשה לשוק? זה עשה רע מאוד, והדבר השני, זה שיש הרבה מאוד רופאים שנכנסים לתחום הזה, בטוחים שהכסף הוא על הרצפה. אני חושב שזה רע מאוד להיכנס לתחום הזה, רק בגלל שאתה רוצה כסף, אבל אז הם מבינים שקשה מאוד להביא מטופלות, ואז אומרים, איך אני אביא מטופלות? אני אטרקטיבי מבחינת מחיר, ואז אומרים לי, אבל ההוא שממולך עושה בוטוקס ב-700 שקל, למה אתה כפול? אני אומר לה, גם לי הם אומרות את זה. אני חייבת לומר, אני מקשיבה, אני עדיין חושבת שזה לשיקול דעתו של הרופא עצמו. את היית רוצה להרגיש שמטופלת באה אליך, ואומרת לך, למה השכן שלך עושה בוטוקס ב-700? בואי, זה נורת עזרה ענקית אצלי המרפאה. אז בוא אני אגיד לך משהו, אני עובדת גם בתחום, גם אני עובדת בתחום אחר של דקירות. זה המחיר, יום טוב. אז אני נותנת את אותם תשובות, אין בעיה נשמה. אתה רוצה לעשות קעקוע בפחות? בבקשה, יש מיליון מקעקעים בארץ. אז מה את עושה פה? הכל בסדר. תקשיבי, אצלי הם מקבלות בחירון לפני. אז מה את עושה פה? בואי אני שואל אותה. בואי תסבירי לי, בסדר? Because it's not only about money, בסדר? יש גם עניין של יחסי אנוש. במסגרת 5 דקות שאנחנו מדברים על המחירים שכל אחד לוקח, וכל אחד זכותו לקחת כמה שהוא רוצה, והכל בסדר, וזה שיקול דעתו של הרופא, אם בא לו ללכת לקראת המטופלת שלו, או לא בא לו ללכת לקראת המטופלת שלו. נכון. אם כן לקבץ לה או לא לקבץ לה. הכל בסדר. זה עדיין אסתטי. זה עדיין לא מציל חיים, סליחה שאני אומרת. זה נכון, זה לא מציל חיים. אפשר לחכות. רפואה אסתטית, והיא לא חובה. והיא רשות, נכון. והיא לאנשים שיש להם כסף. זה לא חובה, זה עולה לא מעט כסף, נכון. אבל צריך להגיד פה עוד 2 דברים. כשאת הולכת ומישהו מוכר לך את זה בזול מדי, את כן צריכה לשאול למה. האם הוא לא... הגבה ישר מתרוממת לי. יש לי שאלה, איך היא יכולה לדעת שזה זול מדי? בטח שיודעים. איך את יודעת? כי אתה יודע פחות או יותר בסקר שוק, כמה עולה. אני מזריק את החומרים, אחי, אני אומר את האמת, כן? בלי להגיד שמות. אתה יודע מה אני מדבר? את החומרים הכי איכותיים היום בשוק ההזרקות, סבבה? למה לא להגיד? למה? תגיד לי מה להגיד? 3 החומרים הכי טובים לדעתך היום בשוק. רבנס, ג'ובידרם, בסדר? כן, רסטילן. אוקיי. יש עוד. איפה אתה שם את אוסיאל? גבוהים מאוד. לא מזריק אותם, אבל גבוהים מאוד. אוקיי? עולה על תוסיאל. בסדר, אחלה חומר. אני הכי אוהב רבנס, סורי, זה האמת. לא פרסומת ממומנת, בסדר? הם מצוינים בוא, אני אוהב את החברה, אני אוהב את הכל, אני אוהב את החומר. עכשיו, זה לא חומרים זולים, בוא. עכשיו, אם תסתכל טוב, בוא נגיד, בוא נוציא את זה החוצה. מה הם מפחדים לדבר ברשתות? הם מפחדים. 1+1 נשמה, שהם עושים את המבצעים, מבצעי שוק הבסטה הזאת בנתניה. על איזה חומרים זה? על החומרים האלה? לא. ברור שלא, זה בא למשוך אותך למרפאה. בוא נספר להם את האמת. זה מושך אותי כלקוח למרפאה, כמו כל מיני... אני אתן לך משהו חינם, תבואי. מה, אתה קיבלת פעם משהו חינם בחיים? ואיך אתה מוזיל? אני חוץ ממכות מאבא שלי לא קיבלתי כלום חינם, אוקיי? בוא, אני אומר לך את האמת. ואיך אתה מוזיל את הבוטוקס? אני לא מוזיל את הבוטוקס. לא, אבל אנשים מוכרים אותו בחצי, אז מדללים אותו יותר. מדללים אותו וזה מסוכן. ואז זה מחזיק אולי חודש, חודשיים, או שזה לא קשור? זה פשוט מסוכן. למה זה מסוכן? זה מייצר נוגדנים בגוף. ואז כבר לא משפיע בכלל. אז היא הלכה והזריקה אצל 4 אחרים, היא פיתחה נוגדנים, אוקיי? כי מעלו את החומרים. רגע, אז אתם בעצם יכולים, כאילו, יש פה איזה טריק. מה הטריק? כי אם נגיד אני מדלל את הבוטוקס. תביני, הבוטוקס מגיע... ואז אתה מזריק לי במצח. הוא מגיע באמפולה, בצורת אוויר. ואז אני לא מבינה למה אחרי חודשיים זה נעלם. זה אחרי חודשיים מתחיל לזוז, חמודה. יש לו גרף. הבנתי. לא, זה לא עובד ככה, יש גרף. הבוטוקס מגיע בבקבוקון, בוא נסביר את זה לצופנו החמודים. זה מגיע בבקבוקון, את לא יכולה להזריק את הבקבוקון, אוקיי? זה נמצא על הקירות, על הדפנות, זה טכנולוגיה. אתה צריך למהול את זה למשל, בוטוקס 200 ב-5 cc סליין. סליין זה מים עם מלח. אני רוצה להאמין שכל הרופאים מועלים את זה בדיוק כמו שצריך, ואז יש זמן פעולה, יש טבלאות, אני שולח לבנות שלי, זה חלק במילה תאום ציפיות משפטי. הטבלה אומרת, לחומר לוקח שבועיים לעבוד, 6-8 שבועות, הוא נמצא כבר בחצי מהחיים שלו, זה אומר שתתחיל להיות תזוזה. שבוע מספר 12-16, נא לחדש את החומר. עכשיו, ברור שאחרי חודשיים יהיה תזוזה, ואז זה מתחיל להיות, התחיל לזוז לי. אוקיי? מה אנחנו עושים? שולחים להם את הטבלאות, חמודה. איפה את בטבלה? אצל הרופא הוא החזיק לי שנה. אתה מכיר? כן. החיים שלי? בלוק לתוך הפנים שלך. בשום פנים ואופן. מה זה? אני מאוד מאוכזבת. 3 חודשים וכבר צריך לחדש? עכשיו בואי יחתי, קיבלת אלון לפני, בוואטסאפ.
כבר הזרקת אצל 15 רופאים. אז בשביל מה היא באה? בשביל לשבת לך על המצפון. ברור, תראה, אנחנו מדינה כזו שהכל זה negotiable, אז הם קצת מנסות וקצת פה, והתפקיד שלנו... חסימה, זהו, אתה חוסם אותה? ולך על המרפאה. אצלי אין משחקים במרפאה, אני אומר מול המסך, שום משחקים, זה חוסר כבוד. במרפאה שלך, מי שמתמודד איתם, אתה מדבר איתם ישירות? הוא מתמודד איתם לבד. אני מתמודד עם האנשים. אני לא יודע איך הייתי מחזיק. זה מאוד מאוד קשה, כי הוא one man show. אני one man show, רוב הרופאים פה הם high society, מחזיקים את הפקידות האלה שאין לך מושג איפה ה-patient care אחרי, מה היא עושה בזמן שלה, איך היא מדברת עם המטופלות שלי, אני אחראי על הבנות שלי, זה עובד פיצוץ, אני נהנה מהיום שלי, אני נהנה מהלוז שלי, כיף לי עם הבנות, זה הרפואה שאני עושה, נכון זה חריג בעולם ההזרקות, אבל זה אני איש חריג בעולם ההזרקות. לי היה מאוד קשה לנהל את זה, לי יש את טיקי המהממת. לי יש את טיקי דיין. אבל אתה עושה גם עוד, אתה גם עובד במרפאה שלך, שהיא לא קשורה לאסתטיקה, וזה עולם אחר לגמרי. היום יום שלי, זה צחוקים, רשתות, בנות, וזה מסתכם בסוף החודש בהרבה מאוד כסף, ואני לא מפחד להגיד את זה. אני עובד קשה בשביל זה, אוקיי? לא, כי עולם ההזרקות הם כזה, כולם מסתתרים. אני רוצה לשאול שאלה, אבל מקצועית, אוקיי? אני רוצה לשאול שאלה מקצועית את שניכם. על קמטים מסוימים, אוקיי, שהם נורא מטרידים הרבה מאוד נשים, וזה קמטי הברקוד. ידועים, למי שלא יודע, הקמטים שנמצאים מעל השפה העליונה, וברוב המקרים מאוד מאוד קשה למלא אותם, מאוד קשה. עד כדי בלתי אפשרי. למה את יודעת? כי הם נורא שטחיים. גם. לא, רגע, דיברנו על זה שם. זה בעיקר בגלל השריר האורביקולריס. זה שריר שזז. נכון, הסברת לי. את מכירה את התנועה של השריר הזה? ראיתם אותי עושה אותה? זה התנועה של השריר הזה, העגול סביב. לא רק, זה סיגריות, זה דיבור, זה... תלוי אצל מי. עכשיו, יש עניין של מרקם האור סביב הדבר הזה, ויש עניין של הסריטות עצמם. ואתה מסביר לבנות, אפשר לשפר את זה עד גבול מסוים. אם מרקם האור מסביב לא טוב, פילינג פנול, חמוד. אז למה יש רופאים שאומרים, אני יכול להעלים לך את זה, מה הבעיה? אי אפשר להעלים. עולם ההזרקות זה לא במילה להעלים. את שמעת אותי פעם אומר לך על להעלים? לא אתה. זה מילה רעה. זה שקר. את רואה מה אני שונא בעולם הזה של ההזרקות? שזה עולם של שקר. אתה לא מעלים, אתה בא לשפר. אתה משפר, אתה מעדן. אתה מעדן ומשפר. אוי, נשארה לי שריטה. נו, אז מה את רוצה? יש לך תמונות לפני. הנה דוגמה למטופלת שאתה הרופא השביעי שלה, והיא אומרת, אבל זה מפריע לי. גברת, אני לא אפתור לך את זה. נכון? את חייבת להבין שאני לא אפתור לך את זה. אז למי שלא מבינה בדבר, לא רק זה, קמטים שהם קמטים שטחיים, הרי בדרך כלל כשהקמט הוא יותר עמוק, הרבה יותר קל למלא אותו, באופן הגיוני. לא, גם שהוא שטחי זה קל למלא אותו, פשוט טכניקה שונה. אוקיי, אבל יש קמטים שאתה יודע, אתה יכול לשפר אותם חלקית, אתה לא יכול לשפר אותם באופן מלא. נו, היית רוצה שאני אשפר אותך ב-50%? כן, תגידי ישר לא. תגידי ישר לא. לא. אבל אי אפשר לשפר אותך ב-100%. לא, אני כן אשמח ב-50, אבל אתה יודע. אבל כל אדם נורמלי שתגיד לו, וואי, אני יכול לשפר אותך ב-50%. קודם כל, לך תוכיח את האחוז. לך תוכיח את האחוז, את מלכה. לך תוכיח את האחוז. אתה לא בא לשפר אותו ב-50%, אתה בא לעשות שיפור. עכשיו, בשביל זה יש תמונות לפני, ואחרי חודש היא אומרת לך, לא רואה שיפור. אתה מכיר את לא רואה שיפור? יש לי גברת לא רואה שיפור, אתה מכיר אותה? ואז אתה שולח לה תמונה לפני, ויש שתיקה. כן. אבל גם צריך להגיד, הוא אומר, את רוצה שאני אשפר אותך ב-50%, אז מטופלת שמגיעה בגיל 60 בפעם הראשונה, טוב, זה כבר הדלתאות הן קצת יותר גדולות בשיפור שהיא יכולה לראות. וגם העלויות. עכשיו, לעומת זאת, כשאת מגיעה, ואת נראית טוב, את בסך הכל לא אישה מאוד מאוד מבוגרת, הדלתאות הן כבר יותר קטנות בשיפור, נכון? צריך לקחת את זה בחשבון. כן. גם את זה צריך להסביר. יש עוד דלתה של מישהי בת 50, שמעולם לא טיפלה בעצמה. בסדר? כן. מול מישהי בת 50, שמשמרת, תקשיב למילה, משמרת את עצמה. זה לא אומר שהיא מפוצצת ומופגזת, וכל היום מחורה. אנשים כאלה צריכים, אני אומר לך את האמת, אני מרחם עליהם, אני גם אומר לה את זה בפרצוף, אני מרחם עלייך. שאת באה לפתור את הבעיות שיש לך בחיים דרך הזרקות. אבל גם בגלל זה, היום העולם הולך יותר, פחות לפילרים, דיברנו על זה בפרק הקודם, יותר לביורג'וביניישן. נכון. אני עוד אלמד את השם הזה, יום אחד אני אלמד אותו, אני אשנן אותו ואלמד אותו. אין דבר שמחליף את הפילרים, אתה פשוט צריך להיות עדין איתם. הרי המילה, זה לא מחליף, זה בנוסף. זה בנוסף. היום היה דיון על זה בקבוצת רופאים. העלו איזשהו קייס, ואמרו מה עושים קודם, בסדר? אז בשביל הוויזיבל, הייתי קודם כל מפסל את הפנים, כתבתי.
כן. ואז עושה ביוסטימולציה, רושם תוכנית, מחתים מטופלת, אוקיי? אני חייב להגיד שבקבוצת רופאים לי יש איזושהי בעיה עם זה, שאתה יודע מה, כשמעלים תמונה של מטופלת ואומרים בסדר, מה היית עושה לה? זה דבר אחד. וואי, מה הייתי עושה לה? לפעמים, זה המשפט הכי גברי שיצא לי בחודש האחרון, חיים שלי. לפעמים השאלה היא לגבי ניהול של סיבוכים. איך אפשר לתת המלצות על ניהול של סיבוכים, בלי שבדקת את המטופלת, בלי שמיששת, בלי שנגעת. איך אפשר? ואנשים יורים המלצות. תמונה בוואטסאפ, אתה מתכוון. ולכולם יש דעות. תראי, יש גם מטופלות ששולחות את תמונה בוואטסאפ. אי אפשר לדעת. אתה כותב, כי כל דבר שאתה כותב בוואטסאפ זה משפטי רפואי. When everything failed, examine the patient, צריך לבדוק את המטופלים. כל מטופלת חייבת להגיע, התוכנית חייבת להיות מול המטופלת, אתה מרגיש מרקם אור שלה, בסדר? מיצוק של האור שלה. מה אתה אומר על מרקם האור שלי? תראי בשקט, תתתי לך מכה לחתול. תקשיב. שקט! אני רק אומר, תקשיב, אני חייב להגיד משהו שקשור לעולם ההזרקות. הבנות, חלקן אומללות, באמת, אני מרחם עליהן. הן מגיעות פצועות מכל מיני מרפאות, שמורידים להם את הביטחון העצמי ברמה כזאת, תקשיב, אני בחיים, וזה נהיה רע בשנים האחרונות, יותר ויותר ויותר, וזה לאו דווקא לסגב הן מגיעות. אני שומע את זה מכל הקולגות שלי. הן מגיעות לכל מיני קופות חולים סיפורים, וואו, את צריכה את זה, תראי, צריך למלא פה. איך היא אמורה להרגיש באותו רגע? אוי ואבוי, אם מישהו היה אומר לי על הקרחת שהתחילה לי ועל הקרס, אני לא הייתי יושן יומיים. והייתי קם והולך ואומר לי, המניאק. אז זהו, דיבר על זה, דרך אגב, מרינה לנדאו דיברה על זה מאוד יפה. היא דיברה על העניין הזה של, אני לא אומרת מה דעתי. אני שואלת את המטופלת, מה מפריע לך? ואני מכוון את השיחה לשם. ואני אשלים אותה. אבל אני לא אגיד לה, כי אני יכולה להגיד לה משהו שהיא לא חשבה עליו, ואז היא תלך הביתה ולא תישן שבוע. אבל זה מאוד נכון למפגש הראשון או השני למטופלת. ברגע שיש לך יחסים... זה נכון. אבל משם זה מתחיל, לא, זה חד משמעית. זה מתחיל ממפגש ראשון. לא יכול להיות שאתה בא למכון, עם מלא רופאים צעירים, בואו נשים את זה שוב על השולחן. מכון, שמחזיק רופאים שאתמול סיימו, כמו הרבה מקומות שאני מכיר, בסדר? והמטרה של הרופאים עכשיו זה להביא משכורת, כי הם מקבלים אחוזים ממה שהם מכרו לכם, אוקיי? ויאללה, מתקיפים את המטופלת. יושבת שרון והוא אומר לה, את צריכה זה, את צריכה רכות, את צריכה זה, יאללה תוכנית, קדימה, לפקידה, או לפעמים הפקידה עושה את זה. פקידה עושה תוכנית טיפול רפואית. מה הידע שלה ברפואה? אני אשמח לשתף אתכם במשהו שקרה לי לפני מספר שנים לא מעטות, שהגעתי לרופא, שאני כמובן לא אסגיר את שמו, והוא היה שם מתלמדת, מישהי שהייתה שם יחד איתו, ואני בסך הכל באתי למשהו מאוד קטן, מאוד מינורי, והוא התחיל פשוט להגיד לה, את רואה, היא צריכה פה, ופשוט הזריק לי מיליון דברים בפנים, ואני יצאתי כמו אבטר. ואיך יצאת בנפש? בהיסטריה, גמורה מהדבר הזה, כי לא הבנתי מה מימו, וגם אמרתי, טוב, אם אתה חושב שצריך בסדר, שזה גם איזה עניין, שאתה בא ללא דעה, כי אתה כן סומך על הרופא שעומד מולך, ואני אחר כך לא חוצית מהבית, כי היה לי פה שני צמיגים. וזה ששמחת. הדבר בנקודה מאוד חשובה. וזה ממש מפחיד. עליו, וזאת האחריות של הרופא, כי את סומכת עליו. את נותנת את הפנים שלך, וזה בתחומים אחרים, חלקים אחרים בגוף, וברגע שאת נתת את האמון שלך, הרופא צריך לכבד את האמון הזה, והוא צריך לדעת שהוא נוהג בך בחרדת קודש. אוקיי? וזה שזה אותו רופא. מה קורה? בוא נדבר על דברים שמסתירים. רוצה לדבר על דברים שמסתירים? כן. יאללה. אתה יודע שחוץ מזה שהקוסמטיקאית יכולה להזריק לך כי בא לה, היא מחזיקה הרי רופאים שמטיילים בין המרפאות, כן? נכון. אז הם מזריקים אצל קוסמטיקאיות, כן? הם מזריקים אצל קוסמטיקאיות. ספר לכם סוד. נו. במשרד הבריאות בחוזר, רשום שיש להזריק רק בתחום המקום שנקרא מרפאה. אוקיי. אז בואו נתחיל מאלה שמזריקים את קוסמטיקאיות, עכשיו הרבה אנשים לא יאהבו לשמוע את זה, זה בסה לכם. רגע, שנייה, הקוסמטיקאית לא יכולה לזכור את שירותיו של רופא שישב אצלה? לא אצלה, היא יכולה להפנות אליו מטופל. הבנתי, אבל היא לא יכולה להעסיק רופא בתוכה. דרך אגב, מס הכנסה, בפשיטות האחרונות שלהם, אני פשוט מכיר איזה מישהי שעשו לה עכשיו, שאלו אותה את השאלה הבאה, את עובדת אצל קוסמטיקאית? למה זה נוגע למס הכנסה? אין לי מושג, כן? אבל עקרונית, הייתה תקופה שהיה בלי, זה היה לפני כמה שנים של מס הכנסה לזה. אסור לך לעבוד אצל קוסמטיקאית, מותר לך שהיא תפנה אליך מטופלים, אני קורא לזה בלשון האינסטגרם שלי לסרסר את האנשים. היא מסרסרת לך את האנשים, מה זה אומר? זה כמו זונה, כמו זונה.
אני לוקח את שרון, ומסרסר אותה לרופא, יאללה, תביא 20% על שרון. איזו התנהגות מגעילה. תקשיב, זה שוק הקרמל. רגע, ומה עושים המכונים הגדולים היום? מה הם עושים? שוק הקרמל, מה זאת אומרת? אז במה זה שונה? כשאתה הולך להזריק... אני בא, מזריק לי רופא, ואז יש לי בעיה בעוד שבועיים, זה רופא אחר, כן? אתה יודע. ואז ההוא נגע, מי נגע לפניי. אני חושב שאתה תמיד חוזר לרופא שטיפל בך, לא? בקופת חולים לא. הם מתחלפים כמו... בקופת חולים הם מתחלפים? גם במכונים הם לא מתחלפים? אני מקווה שלא. די. הם מתחלפים. אני אגיד לכם את האמת, בכל התחומים, כן, הרפואיים, אני בוחרת אחד. אין דבר כזה עכשיו להתחיל להסתובב בין 80 גניקולוגים, 80 רופאי כאלה ו80 רופאי. יש לי רופא אור אחד, רופא כזה אחד, רופא כזה אחד וכזה, אני לא מתערבבת. כי ברגע שבן אדם סומך על מישהו והולך איתו דרך... לא, זה חשוב. בגלל זה אני אישית מאוד קרוב לבנות שלי, מאוד קרוב למטופלות שלי, יש לי יחסים איתם, וזה, מה זה מאוד? זה אלפים לדעתי. זה יחסים כאלה. עכשיו להגיד לך שזה קל? איך אמרת לי? זה מאוד קשה לי. גם לי זה מאוד קשה. לא, אין שום אפשרות. ומצד שני, לי יש אפשרות, כי אני הכל יכול. אין דבר כזה. לא יהיה לך אוויר. שאל אותו איך אני מתנהל. אני ככה, הוא עונה בשנייה. אני ככה, פק, רשתות, אינסטגרם, יאללה. אני כבר היום קורס, אם היום כל המטופלות יתחילו לכתוב לי. אבל גם אתה זמין מאוד בקלות. אני זמין, אבל את יודעת מה זה, אם הייתי מוריד היום את המנהלת המרפאה, וכולם היו חוצים ישירות אליי, בסדר, אבל הבנות רוצות אותי. הבנות רוצות אותי, רוצות פרסונה, רוצות אותי. שיש גם עניין בדבר הזה. אבל גם ויטה וכל השאר שהיו פה, גם להבית, מה? להבית עונה לבנות? לא. לא, זה מאוד ייחודי. אבל המנהלת מרפאה של אני לא יודע לשחרר. כנראה מספיק ממוקצת, שיודעת מתי לערב אותה. כפרה, אני לא יודע לשחרר את המקום שלי, אני לא יודע לשחרר את הבייבי שלי. זה כבר בעיה אצל הפסיכולוגית שלי. אבל אם נגיד שמעת על רופא, אם יש איזושהי שמועה על רופא שהוא ממש ממש טוב, ואתה נורא רוצה לבוא, לשבת איתו ולהתייעץ איתו וללכת אליו, אתה רוצה לדבר איתו. אתה רוצה להסתכל לו בעיניים ולדבר איתו. אתה לא רוצה לדבר עם... לא יודעת מה, עם העוזר שלו שיראה אותי, או העוזרת שלו. אני רוצה לשבת מול הרופא עכשיו. ואני חושב שיש גלידות, יש מלא גלידות בשוק. אם את מטופלת שרוצה רפואה רצינית, בוא, את משלמת לי על ייעוץ כמו שצריך, ולא כל הייעוצים חינם האלה אצל כל מיני קוסמטיקות וסיפורים. לא, יוצאים חינם לדעתי היום, זה מעל ל-95% מהשוק. מה, יוצאים חינם? יוצאים חינם. זה טוב לי, אתה יודע למה זה טוב לי? למה? כי את כל המטופלות שאני לא רוצה, אני רוצה להיות בשפה נעימה. לא אגיד זבל אוכלוסייה, בסדר? אוי ואבוי. כל המטופלות שאני לא רוצה, שילכו ליוצאים חינם. כן. אני לא, הזמן שלי יקר. כן. אני מעט מאוד מקבל חדשות, את יודעת את זה. ואני לא בטוח שאני עושה בצדק, ולא חסרה לי עבודה, ועדיין השוק כאילו הגדיר את זה ברוב מוחלט, שהייעוצים האלה מתבצעים חינם. אבל בדרך כלל ייעוץ הוא לא בחינם. מישהי רצינית תבוא, זאת שאלה מאוד טובה. אני לא בטוח שאני עושה בצדק. אני פה קצת, פה אני באמת נגרע קצת אחרי העדר. בסדר, אצלי אין דבר כזה. כמובן, מותר לשאול כמה אתה גובה על ייעוץ? כלום, 200 שקל. כלום. שזה שטויות. זה שטויות, וזה מזדכה להם מהטיפול. עכשיו, מה הייתה המטרה? בוא נסביר מה המטרה. אני כבר מעדיף לא לגבות מאשר לגבות 200 שקל על הייעוץ שלי. באורתופדיה כדי לשבת איתי, זה פי 5 ו6. אני מקשיב, סליחה. אני אסביר לך משהו מאוד חשוב. בבקשה. המטרה היא שאתה לא יכול לטפל בכל אוכלוסיית העולם. ברור. אתה 80% מהאוכלוסייה לא רוצה. כל מיני כאלה שאוהבות קופת חולים, אוהבות 1+1, אוהבות, לא יודע, הן פחות מתאימות למרפאה שלי, וזה לגיטימי וזה בסדר להגיד את זה. אוקיי? ה-200 שקל האלה, זה מה שמפריד ביניהם לאליי. עם שומות שהייעוץ עולה כסף, מה פתאום? יום טוב, הלוח מלא. יום טוב. לא מעוניין. לא רוצה, אתה לא צריך לטפל בכל אוכלוסיית העולם. טיקים מתחילים לגבות על ייעוצים. טיקי! שמעת טיקי? בואי, טיקי. טיקי שמעת, זהו, נגמר הסיפור. אוקיי. אבל לא, אני חושבת שזה דבר חשוב. זה מכבד אותי כרופא. רגע, וכשהיא באה בפעם השנייה ובפעם השלישית. מה פתאום? אז היא כבר חברה. לא, זה הברייר, זה הפעם הראשונה. לקוחה חוזרת. היא כבר אתה כבר יודע מה אתה... היא משלמת על הייעוץ מראש, כדי לקבל את התור. אחרת, אין תור. כי היא יכולה לספר לך סיפורים ולא להגיע. היום יש מין מנהג כזה, קובעות תור, ולא מגיעות. איפה את? אוי, שכחתי. שכחת? הלכה המקדמה, אהובה. אתה יודע כמה כאלה יש לי? הלכה המקדמה, אהובה, זה גם כתוב לך. יום טוב.
תגיד רגע, לקראת סיום, אני תמיד שואלת את כל, יש כאלה שכבר, אתה יודע, כבר הגיעו לגיל פנסיה, אבל אתה עוד לא שם. מה אתה רוצה להיות שתהיה גדול? להיות שגב. אתה כבר. נכון. מה אני רוצה? אני רוצה המון שקט בראש. אני רוצה להמשיך, אני עובד על זה מאוד מאוד חזק. גם בטיפול, ואפילו עם הבנות, כאילו, והשקט מגיע בראש מזה שאני חי את החיים שלי, בלבד, בדרך שלי. אין שמאלה, אין ימינה, לא מסתכל שמאלה וימינה. אפרופו, להסתכל על מה הוא עשה, מה היא עשתה. הפסיכולוגית שלי אמרה לי שכל ההסתכלות הזאת שמאלה וימינה, עושה כאבים בצבא. זה לא רק זה, היא גם הורסת לך את הנפש. ואז אתה מגיע אליו, למרות אני רוצה להיות שגב, ומי שמכיר אותי מהרשתות יודע, אני מאוד צבעוני, ככה נולדתי, אני מאוד דוגרי לפנים, אני דמות נהדרת, כיף לי, זה השקט שלי, אני רוצה שאני אהיה גדול, להישאר אני, עם האמת שלי, עם השקט שלי, בזן שלי, ולעשות מה שאני אוהב, כי כל השאר, כל החיים האלה נגמרים בבום אחד, כאילו אופס וגמרנו. תאונת דרכים קטנה ואתה כבר לא פה. ואם הייתי מבקשת ממך להעביר איזשהו מסר, מהעולם הזה שאתה נמצא בו, של ההזרקות, לבחורות צעירות, לנערות צעירות, בכלל באופן כללי, אולי לרופאים, מסר שלך. לפני 5-6 שנים, השוק לא היה כזה, מפוצץ, כי גילו שיש בזה מלא כסף, בואו. עכשיו זה שהם מפחדים לדבר על זה ברשת, יש בזה מלא כסף, אוקיי? אני רוצה לפנות לרופאים, אוקיי? בבקשה. אני ארדוף אתכם ברשתות, כי אני חי את האמת שלי. ירדוף אתכם בכל מקום שכולם ידעו על החומרים המזויפים, על הרגולציה של משרד הבריאות שאתם לא אוכפים, על זה שאתם מרמים את הבנות, ואלף ואחד דברים שאתם מסתירים. אני פה בשביל להגיד את האמת שלי, ואני אחיה את האמת שלי. אבל הרוב המוחלט טובים, אנחנו אוהבים אותם. אחלה, אני אוהב הרבה מאוד רופאים, אבל אני גם מכיר את כל העשבים השוטים בשוק. אלה שהם לא בסדר יודעים שהם לא בסדר. בוא נגיד את זה גם, יש לי קולגות נהדרים, עבודות משובחות, אני אף פעם לא אומר, אני אף פעם לא אמרתי את זה בשיחה פה. אני להפך, אני מפרגן לקולגות שלי, ואני אומר שיש גם המון עשבים שוטים בשוק, שצריכים לעקור אותם. אז אנחנו נעקור אותם, אנחנו נציף את זה החוצה, אנחנו נסביר על הקוסמטיקאיות שמזריקות ולא חוקי, אנחנו נסביר על בוטוקס מזויף, אנחנו נסביר שצריכים לפתוח חומרים מול הבנות, לשמור מספרי עצבה שהמטופלת לדע מה הזריקו לה. כי אם מחר היא עוברת מרופא לרופא, היא צריכה לדעת, זה שירות מינימלי, אתם עושים רפואה, מספיק עם שוק הכרמל, שוק נתניה הזה, מספיק. תודה רבה, היום ממש כיף. תודה רבה.